תגידו, אם רחלי, המלכה, זה אומר שאתם המשרתים שלה? אולי תסתום כבר? עזבי, מיטל, מה את מתייחסת? אודי, תגיד, אתה עושה גם פאנלים? למה, העוזרת שלנו התפטרה, אנחנו מחפשים מישהי חדשה. תגידו, אין לכם משהו יותר טוב לעשות עם ההפסקה שלכם חוץ מלהסתכל עלינו? לפוצץ חשקולים, נגיד? זאת הכיתה שלנו, ואנחנו רוצים לראות שאתם מחפפים. נכון. טוב, יאללה, יאללה, הראשון שבסם קרצף, קבל סוכריה. נקה, נקה. יאללה, היא צודקת, באמת שם הם פה. בואו. חכו, עוד מעט, אין לנו מלא מה לעשות בהפסקות. לך לקניון של אמא שלי. של אמא שלך קניון? לא, אבל קנתה את השטח של השכונה, אז אחרי שיצא מגלח אותו, היא תקים שם קניון לפנים. מה? סוזי קנתה את השכונה. כן, גם אנחנו גילינו את זה כרגע. איך זה גילני? אבל יש לנו התראה. אני הולכת לדרורה. מה זה יעזור? אני הולכת להגיד לה שאנחנו לא פריירים, שהיא לא יכולה לעשות מה שבא לה עם השכונה שלנו. חודש התראה לא נגמר. אוקיי, בהצלחה, תעדכני.